שלום לכל תמיד ה-Easy Way. ברגע שאנחנו רואים מספרים עם חזקות, ה-Easy Tip שלמדנו בכיתה הוא לפרק את הצורה. כלומר, 3 זה מספר ראשוני, אין לי מה לעשות איתו. 9 הוא לא מספר ראשוני, ולכן אם הייתי יכול לקלף את ה-9 הזה, הייתי רואה שתחתיו מסתתר 3 בריבוע. כל זה נתבקש לעלות בחזקת 5. 27, גם אני צריך לפרק למספר הראשוני, גם הוא מורכב מ-3 בשלישית. 3 בשלישית אמרו לי, תעלה ב-4. כלומר, כל מה שעשיתי היה להסתכל על הבסיס ולראות אם אפשר לפרק אותו עוד יותר. מכאן צריך להמשיך בחוקי כפל מעריכים. כלומר, 3 בחזקת 10 כפול, אם יש לי חזקה של חזקה, אני מכפיל בין המעריכים, 3 בחזקת 10 כפול 3 בחזקת 12. כשיש לי אותם בסיסים עם מעריכים שונים, או בכללי אותם בסיסים, אני נדרש לחבר את המעריכים. כלומר, 3 בחזקת 10 ועוד 10 ועוד 12, שהם 3 בחזקת 10, 20, 32. 10 בחזקת 32 לא מופיע לי בתשובות. אולי אני צריך לעשות איזושהי מניפולציה. 3 ב-32 זה לא כמו 3 ב-28. 9 שווה ל-3 בריבוע בחזקת 16. כלומר, 3 בחזקת 2 כפול 16, שהם 3 בחזקת 32. 32, זו התשובה שיצאה לי. כלומר, תשובה 2 היא הנכונה.